name is Yaniv Rabba. I'm a musician, a lute player. My parents are Libyans, born in Libya, from the villages. I'm a son of a cantor, the cantor since he was very young. I started playing music with a few bands, and then I started my own group called the Libyans. החלטתי שאני נוסע לטייל קצת בעולם, הגעתי לדרמסלה, ירדתי לקנות איזה משקה, הייתה שם קלטת שהשמיעו אותה, זו הייתה קלטת של רבי שנקר. ממש ראיתי את אבא מול העיניים ושמעתי אותו שר. אתה מעריך. אבי רבא יום אבא יא מחלה רבי עושה לגרמה. מדהים. כל הכבוד, זה יופי. My father is a well-known cantor from Netanya. He sing and reading the Bibles in a synagogue. Actually grew up with the holy songs, Jewish songs, sacred music actually. זה לא משהו שהתחברתי אליו בתור ילד. זה אפילו יצר אצלי כאילו איזשהו מין ניתוק כזה של לרצות להיות בכלל במקום אחר. עוד לא הייתי בטוח על מה יד בעצם תשים על איזה מיתרים או על איזה חורים של כלי נשיפה או whatever. נסעתי לסיני. הגיע איזשהו בחור ירדני שהסתובב עם קייס, כלי נגינה. מה זה? הוא אומר, אוד, אני יכול לראות? אז הוא פתח. האמת היא ששם עוד ערוץ חדש נפתח. ברגע שהוא פתח את הקייס הבנתי שזה מה זה הדבר. ואז הוא הוציא את הכלי והוא ניגן וזה כבש אותי. יוצר לי ידו ידו, עושר ורש. שיר לכבודו שניוד רש, שניוד רש. הרעיון היה בעצם לקחת את הפיוטים ולשיר אותם כמות שהם, בלי לשנות את השירה, בלי לתת לפייטנים, לתת לזמרים שבאים לשיר את זה כמו בבית כנסת. אבל על מנת שנוכל להנגיש את זה לקהל הרחב ושזה לא יישאר בעצם רק בקרב העדה, רק בקרב המסורת, אלא לסגור את זה עוד יותר. הרעיון היה בוא לפתוח את זה. נכנסנו ביחד, צללנו לפיוטים של יהודי לוב, דרך אבא של יניב, ופשוט הקלטנו אותו, וכל שיר לקחנו והתחלנו לזרק איתו, כל מיני אסוציאציות. תוך המלודיות אתה מזהה את המקאמים. מקאמים זה, אתה יודע, המודוס, הסולם המוזיקלי. בעצם אתה מזהה שזה כאילו מודוסים שמגיעים, מקאמים שמגיעים רק מאזורים מסוימים. אין אותם במקומות אחרים. גם הצורה של השירה. לא, יש לנו שם את ה... אוקיי? שאלות תשובות? זו מעוז דלים באמת שמו כוכב גלגלים. נוטים לחשוב שהתרומה היא חד-כיוונית, זאת אומרת שהמוזיקה הערבית בעיקר תרמה לעולם הפיוט, ומה שמעניין לדעת ולהבין שיש גם תרומה בצד ההפוך, והרבה מאוד מהמקאמות ומהסולמות ומהתרבות המוזיקלית הערבית השתמרה אצל היהודים. יש איזו סימביוזה מאוד יפה שאני באופן אישי הייתי שמח לראות אותה בעולם גם במקומות אחרים, אבל בוא נגיד נתחיל מהמוזיקה ולאט לאט נתרחב. לחיילי תשוקעתי. אנחנו מאוד משתדלים להנגיש אותו, גם לאנשים שלא היו בבתי כנסת ושמעו את השירים האלה והיו שם. טקסטים מאוד עמוקים, זה של משוררים, אם זה משוררים מלפני 1000 שנה, מרבי יהודה לוי, דרך אבן גבירול, דרך משורר לובי בשם רבי מוסא אבו ג'נאח. בחייאת
הקלטנו את אבא, אז אתה שומע אותו שר את זה, ואתה שומע שהוא שר את זה עם רבעי טונים שהם שייכים נגיד רק לטורקיה, או רבעי טונים שהם פתאום מאוד ערביים, אסלים. כל העברות ממש לפי הקצב. טם טדם. רגע, זו תקופה שבעצם נוצרת המוזיקה הישראלית האמיתית. החיבורים הם אלה שיוצרים בעצם את הדברים המקוריים כאן, את הדברים המיוחדים שקורים פה בארץ.